טוב, היום יום שישי, 10 בפברואר. אני מתאמן פה, אני רץ איזה 25 קילומטר. שימו לב לנוף. זה דוגל ברמת החייל תל אביב. אני רץ פה מרמת החייל עד לכיוון עוד השרון, שזה שמה. זה ברכס 15 קילומטר. תראו איזה שטח עצום. זה אחד הפרדסים הגדולים בתל אביב שעדיין לא בנו אותם, ואני דופק פה ריצה חבל על הזמן של איזה 25 קילומטר. חתיכת כושר, אני אחרי ניתוח שבוע שעבר שעברתי, ואני חייב להחזיר את הכושר לחיים, להחזיר את כל מה שחסרתי ולחזור לעניינים. אז אני פה רץ ומתאמן. יש פה 25 קילומטר, תראו איזה פרדס ענק. אני אגיע מהפרדס הזה עד להרצליה עוד השרון, ומשם לרמת החייל. חתיכת כושר. זה מקום ענק, שימו לב איזה מקום יפה. אחד הפרדסים הכי גדולים בארץ. טוב, על הכיפאק. אני אתקשר אליכם אחרי הריצה.